שלום וברוכים הבאים. אחרי שלמדנו על משתנים ועל המשתנים המיוחדים, האופשונל של שפת סוויפט, עכשיו אנחנו יכולים סוף סוף לעבור לדבר על המרה בין סוגי משתנים. למשל, ניתן לכם דוגמה, לפעמים אתם רוצים להמיר סטרינג למספר. לפעמים אנחנו רוצים להמיר דאבל להיות מספר שלם. ועוד דוגמאות כאלה ואחרות. בסדר? מהסגנון הזה, המרה בין סוגי משתנים. אז בואו נדבר איך אנחנו ממירים בין המשתנים דאבל למספר וכן הלאה. דבר ראשון שהייתי רוצה לציין, שהמרה מתבצעת בצורה של בנאים. מה זאת אומרת? למשל, יש לי איזשהו סטרינג, str, שמכיל בתוכו מספר. נכון? עכשיו, הדבר הזה הוא סטרינג ואני לא יכול לעשות איתו פעולות חשבון. אני לא יכול לומר str כפול ב2, מכיוון שזה פשוט לא ביטוי בר משמעות, נכון? אי אפשר לכפול סטרינג באינטג'ר. מה שהיינו אולי רוצים לעשות זה להמיר את הדבר הזה להיות מספר. אז איך עושים את זה? בואו נבדוק. כדי להמיר את הסטרינג שלי להיות מספר, אז בואו נאמר, אני אקרא לזה num, אני ארצה פשוט להמיר את הסטרינג למספר בצורה הבאה. אני משתמש פה בבנאי של המחלקה, של ה-struct int, ומעביר לבנאי הזה את הסטרינג str בצורה הזאת. מאוד מאוד פשוט. עכשיו, השאלה היחידה היא מה אני קיבלתי כאן. בסדר? בואו ננסה לבדוק מה הטייפ של נאם. מה דעתכם תהיה התשובה, דרך אגב? בואו נחשוב. האם זה מספר רגיל או שזה אופשונל? מה דעתכם? אופשונל או מספר רגיל? בואו נבדוק. כן. אז כפי שציפיתם בוודאי, האמרה לא בהכרח תצליח, לא בהכרח תצלח. יכול להיות שיש פה סטרינג, אבל יכול להיות שיש כאן גם מספר. ולכן אנחנו מקבלים פה אופשונל, אוקיי? אם יש פה 10 אז ההמרה תצליח, אם יש פה צ'אר אחר, נגיד P, אז כבר זה לא תקין, נכון? זה לא מספר תקין, ואז הדבר הזה יהיה ניל. הסוויפט בעצם משתמשת כאן באופשונלס כדי לעזור לי להימנע מבעיות עם המרות. בשפות אחרות התוכנית פשוט קורסת. בסוויפט קיבלתי אופשונל, ומה עליי לעשות כרגע? עליי לבדוק אם יש לי מספר, אז אני יכול להשתמש בו בבטחה ואפילו לכפול אותו ב2. בוא נבדוק אם כרגע זה כבר יעבוד לי. בוא נראה. מצוין. עכשיו, אם אני אריץ את התוכנית שלי, אז הפעם אנחנו מצפים לראות איזה פלט של 20, נכון? בוא נבדוק. בוא נראה את הפלט. 20, יפה מאוד. אבל מה היה קורה אם יש לנו כאן איזשהו מספר לא תקין? במצב כזה אני כמובן לא אקבל פלט, ואז אני יכול פה להשתמש ב-else ולהגיד ש-str is not a number, נכון? בוא נבדוק. מצוין. אם אני אריץ את זה עם ה-10, אז אני אקבל את ה-20 כמובן, אחרת אני אקבל str is not a number, ולכן ההמרה פשוט קשלה. ההמרה פה נותנת לי מספר אופשונלי, כאן עשינו את הטייפ קונברשן. בעצם מה שעשינו זה להמיר את הסטרינג שלי לינט בדיוק על ידי הבנאי פה של המחלק, של ה-struct integer. עכשיו בואו ננסה לראות עוד דוגמאות להמרה בין סוגי משתנים ואחר כך אני גם אתן לכם תרגיל. הדוגמה שלנו אומרת, רוצים לפעמים להמיר מספר שלם למספר עשרוני או להפך. בוא נאמר קיבלנו 15, אבל אנחנו רוצים שהוא יהיה דאבל. קיבלנו, בוא נאמר t שווה 15, ואני החלטתי שזה צריך להיות 15.0. עכשיו, כרגע הדבר הזה כבר נקבע להיות int. מה קורה אם באיזשהו שלב אנחנו רוצים להמיר את זה לדאבל? כדי להמיר את זה לדאבל, אנחנו פשוט נמיר את זה לדאבל בדיוק באותה צורה כמו קודם. אני אהפוך את t להיות דאבל, בדיוק ככה. שוב פעם, type conversion בעזרת בנאים. אפשר כמובן להדפיס את הדבר הזה. עכשיו, הייתי רוצה גם להראות דבר נוסף, שבדוגמה הזאת אנחנו פשוט נצטרך, יש הרבה דוגמאות שבהן נצטרך את ה-type conversion הזה, וזה מאוד מאוד חשוב להכיר את הסינטקס וגם להכיר את הרצונות של סוויפט בנוגע לדברים מסוימים. בוא נאמר, יש לי שלושה מספרים, let num 1 שווה 2, let num 2 שווה ל3 ולet num 4 בוא נאמר שווה ל5. סליחה, num 4. עכשיו אנחנו רוצים לחשב את הממוצע. איך נחשב את הממוצע של המספרים? זאת שאלה מאוד מאוד פשוטה, נכון? הממוצע של המספרים במקרה שלנו
אם אנחנו נזכר בבית הספר, זה שלושת המספרים, הסכום שלהם, לחלק לשלוש, לחלק למספר האיברים. בואו נראה איך זה בצע. אז let sum, שהוא יהיה שווה לנם 1, ועוד נם 2, ועוד נם 4, כל הסיפור הזה, נכון? זה הסכום של המספרים. עכשיו, איך נחשב את הממוצע? אמרנו, A ו-G צריך להיות בערך הסכום לחלק לשלוש. עכשיו, למה אני אומר בערך? בוא נדפיס רגע את ה-A ו-G ונראה. אני אומר בערך בגלל שהוא אומר לי שהממוצע הוא שלוש. עכשיו, ברור לנו שהממוצע לא שלוש, הממוצע היה שלוש אם היה פה בספרה ארבע. הממוצע פה הוא שלוש ומשהו, אוקיי? עכשיו, איך אני מקבל את המספר? אני צריך להמיר את סם להיות דאבל, נכון? או את שלוש להיות דאבל. גם כן נראה כביכול אפשרי. אז אני אומר, הסכום לחלק לדאבל, רואים? וסוויפט לא מתירה לי לעשות דבר כזה, לא מתירה לי לחלק אינטג'ר בדאבל. אז מה אנחנו צריכים לעשות? תראו את הערת שגיאה, דרך אגב, אני רוצה שנקרא אותה ביחד. כתוב לי כאן, האופרטור הבינארי חילוק לא יכול להיות מופעל על שני אופרנדים, שאחד הוא אינטג'ר והשני הוא דאבל. כלומר, אי אפשר להפעיל את הסימן הזה של החילוק על אינטג'ר ודאבל. הוא רוצה שיהיה לי פה דאבל משני הצדדים או אינטג'ר משני הצדדים. ולכן אני נשתמש פה ב-type conversion כמו שדיברנו קודם. אמרתי את הסכום להיות דאבל ועכשיו אני מצפה לקבל סוף סוף את הממוצע המדויק. אני רוצה לציין עוד איזושהי עובדה קטנה כדי שלא תחוו איזשהו תסכול בתרגול. בוא נראה מה קורה אם אני אמחק מכאן את הרווח. אתם רואים שהקומפיילר של סוויפט מאוד רגיש לצורת הכתיבה. אתם תשימו לב שבין אופרטור לבין אופרנד, דרך אגב, הפלוס הוא נחשב אופרטור בינארי בגלל שהוא פועל על שתי אופרנדים, על שתי דברים, אחד משמאל ואחד מימין. אז אם אני עכשיו אמחק את הרווח, אתם רואים אז יש פה איזושהי אי הבנה האם אני רוצה לעשות נם אחד פלוס או מה אני רוצה לעשות כאן. ברגע שאני אמחק את הרווח משני הצדדים דרך אגב, אז הדוגמה הזאת תתקמפל בסדר, וסוויפט תבין שאני כנראה רוצה לחבר את שני המספרים, אבל אנחנו תמיד רוצים לעבוד מסודר ולהשלים את הרווחים בין האופרטורים לאופרנדים. לפני שנמשיך לתרגול, אני רוצה להדגיש שכבר עשינו איזושהי המרת משתנים בעבר. למשל, אני רוצה לשאול אתכם שאלה, איך אתם ממירים מספר שלם, למשל int, בסדר? נגיד let age of type int, איך אתם אמירים לי את הדבר הזה להיות string? האמרה פה יכולה בהחלט להתבצע על ידי, זוכרים? string interpolation. בואו נראה, let str age שווה, אנחנו נעשה פה string חדש למעשה, נשתמש ב...